קוראים לי מאי סמואל, אני בת 21 ואני גרה במתן. קוראים לי מעיין סמואל, אני ממודיעין, בת 21. אני כבר חצי שנה פה ואני מכונאית מטוסים. למדתי את זה בצבא. נהניתי מהתפקיד הזה בצבא מאוד. אז רציתי להמשיך עם זה באזרחות. ושמעתי שיש זימונים של בנות, רעיונות של בנות אלעל, אז קפצתי על ההזדמנות. עכשיו אני מכונאית בזונדי, שזה האזור של הכנפיים. מפרקים את הצינורות, את כל החלקים של הכנפיים, ישר שהוא נכנס לאנגר. זה בעיקר תקלות שפתאום קופצות, זה מטוס בא אחרי מספר שעות של טיסה, ואנחנו פשוט מגלחים אותו. אנשים מקסימים. כמו בצבא, כולם בנים, עושים שטויות, מצחיקים. אנחנו פה 5 בנות, ובנים, לא יודעת, לא מסוגלת לספור. הם הכי גורמים לך להרגיש חלק מהם. לא גורמים להרגיש לך מוזר שאתה פה, וזה... בהתחלה קצת מביך, אבל זה זורם. אני חושבת שכשיש נשים בסביבה, הגברים קצת מעלים את דרגת הרצינות שלהם, נורא חדש להם כל העניין, שיש בנות שעובדות בדיוק כמוהם. המשפחה שלי אהפה על התפקיד הזה. ממש שמחה שאני פה, שאני חלק מאליו. יש הרבה לאן להתקדם פה. שאיפה להיות בתפקיד בכיר פה מאליו. כמו להיות מנהלת מחלקה, להיות מנהלת עבודה. נשים זה כוח. ולדעתי, אי אפשר בלי נשים, זאת אומרת.